לכולם וברוכים הבאים שוב ליושף TV. הרבה אנשים אוהבים חצילים מטוגנים, אבל מה? רובם מוותרים על התענוג. למה? בגלל יותר מדי שמן? אז היום נלמד להכין חצילים עם פחות שמן, חצילים הרבה יותר טעימים, בעזרת התנור, בלי הרבה מאמץ. בואו נצא לדרך. בשלב הראשון, לאחר ששטפנו את החציל, נחתוך את קצוותיו, ולאחר מכן נחצה אותו לאורכו. בצורה הזאת יהיה לנו הרבה יותר קל לחתוך את החציל לפרוסות על קרש החיתוך. נפרוס את החציל לפרוסות אחידות בין 0.5 סנטימטר לסנטימטר 1. נשמן את תבנית האפייה עם מעט שמן זית. אפשר לעשות זאת בעזרת כמה חצילים. כעת נסדר את פרוסות החצילים האחת על השנייה. נוסיף מעט מלח ופלפל שחור. בעזרת מברשת סיליקון נבריש מעט את החצילים על מנת שנקבל פרוסות חצילים מושחמות ויפות. נחמם את התנור על טמפרטורה של 200 מעלות, רצוי טורבו. וכשהתנור כבר חם, אפשר להכניס את החצילים ולהמתין 40 דקות. כעבור 40 דקות נוציא את התבנית, נסובב אותה, ונכניס אותה שוב, רק הפעם נוריד את הטמפרטורה מ-200 מעלות ל-180 מעלות לעוד כ-15 דקות. זהו, הכל מוכן. יש לנו חצילים טעימים יותר, בריאים יותר, אז שיהיה בתיאבון.